גבירותיי ורבותיי, קבלו את מנחי הטקס, יאיר ניצני. שלום לכולם, תודה ללהקת קווינטה וחצי, דורון בן עמי, ירדן כהן ברוש, רביב ליבי זירר, שמאתגר, ניצן אופיר, אלונה אלכסנדר ויובל ביגלורי. אז באמת תודה. אז ערב טוב, כמו שאומרים היום, ערב קרחן. ברוכים הבאים לטקס פרסי אקום ה-65. שלום לכל מי שהגיע, זמרים, מפיקים, וסתם אנשים שהתבלבלו וחשבו שיש פה הקרנה של המיניונים. שלום גם לשר התרבות והספורט, חילי טרופר. אנחנו מאוד מעריכים את זה שהגעת לכאן. למרות שהיית יכול לבלות עכשיו בכיף באיזה חוג בית במתנס בקריית מוצקין, אנחנו מעריכים את כל מה שאתה עושה עבור התרבות הישראלית, ויכול להיות שעוד חצי שנה אנחנו אפילו נעריך את זה יותר. תכף יהיו פה אנשים שעשו את השנה במוזיקה הישראלית, אבל קודם ניפרד מכמה שלצערנו כבר לא נפגוש. השנה נפרדנו מיוצרים גדולים, ביניהם המשורר והפזמונאי יורם תהרלב, הדוקומנטריסט, המגיש והכותב מודי בר-און, היוצר והבמאי אורי זוהר, המפיק והשחקן צבי שיסל, ונפרדנו גם מהאיש והגיטרה והאגדה גרי אקשטיין, שקיבל פרס בשנה שעברה, ולאחרונה נפרדנו גם מאחד מבחירי המוזיקאים שלנו, המאסטרו צביקה פיק. ולפני שנתחיל, הנה משהו לזכרם.